לכולם יש כוסיות, לכולם יש גישה ללחם. דניאלה, מיקי ואני נמצאות כאן הערב כדי להביא אליכן את קולן של ורה, זינאידה, ליליה ועוד רבות רבות אחרות. כולן נלחמו בצבא הסובייטי במלחמת העולם השנייה. נשים כמונו, שהיו נערות ב-1941. הלכנו ללשכת גיוס. אמרו לנו, תגדלנה בנות, אתן עדיין ירוקות. אבל אנחנו התעקשנו. כשבאנו להירשם, אמרו לי שאני צעירה מדי. הבינו שאני רק בת 16. מה משך אותנו? אבל אמא בכתה, לא רצתה לתת לי ללכת. הסופרת סבטלנה אלכסייביץ' נסעה ברחבי ברית המועצות ופגשה את הנשים הללו ואספה את הסיפורים שלהן. מהסיפורים האלה היא אמרה, אני רוצה לכתוב ספר שכולם יגאלו ממנו, שירצו להקיא. כך שעצם המחשבה המלחמה תהיה דוחה, תהיה נוראה, שהגנרלים עצמם ירגישו את הבחילה הזאת. אל תספור ימים, אל תספור שנים, אל תספור שעות, ספור גרמנים שהרגת.